הייתי כבר בדרך, אז... והיו הרבה ויכוחים בבית, כי זה הלך לפי האח הגדול, שהיה קומוניסט. אז כל הבית הלך מאחורי זה, עד שכבר לא יכולתי יותר. היו ויכוחים וגם ההורים, ואז פעם האבא שלי, שדווקא היה יותר שקט, יותר מבין, כי הוא בכל זאת גדל בבית שהיה זה, אבל כל הוויכוחים הוא לא יכול לסבול. הוא אומר, טוב, תלך כבר לפלסטינה שלך. כי אז העליתי הרי בבני עקיבא והכל. ואני יודע איך שצץ בראשי העניין הזה. הגשתי לו אישור שהוא נותן לי לעזוב, לנסוע, והוא חתם, לקחתי את הפתק, הלכתי למשטרה עם התעודת זהות כדי לאשר שזה דבר נכון. תוך 3 חודשים נסעתי עם עליית הנוער, הייתי כבר בארץ. כמובן התחילה תקופה חדשה. לסיכום אפשר לומר שעבר מצווה הייתה המפנה שמכאן ואילך קדימה להתקדם בעניין של תורה ומצוות, לימוד תורה וכו'. חלפו שנים רבות, הגעתי לכפר חב"ד, בין תושבי כפר חב"ד וחסיד חב"ד, התפללתי בשבת ב-770, הבית של הרבי, התוועדנו, היה יהודי חסיד מזקני אנש, רב זלמן סודקביץ', היה תמיד מספר הרבה סיפורים שהוא חי אותם ברוסיה, בצרפת, בארץ. ותמיד היו לו סיפורים. זה היה חלק מההתוועדות. והנה פעם אני יושב ממולו בשבת מברכים. באמצע סיפורים נזכר סיפור שאירע לו בפריז ב-1947, באותה שנה שהגיעו היהודים, יהודי חב"ד, לפריז מרוסיה, דרך גרמניה, דרך אותם ארצות שעברו שם. ומשם הרבי כבר יותר מאוחר, רבי הרייץ אמר לכל אחד, לאן ילך, יישאר בצרפת, לאמריקה, לאוסטרליה, לארץ ישראל. והנה הרבי נתן הוראה לשני יהודים, כך הוא מספר, רבי יהודה חן ורבי חיים שחייבר. ואמר להם לטייל ברחובות פריז. תארו לעצמכם, פריז שאחרי המלחמה, יש הרבה יהודים שברחו, שהגיעו לשם, פליטים, אבל לראות יהודים עם זקן, עם פאות, מיל ארוך, עוד לא היו רגילים. רב זלמן שמע על הדבר הזה, והוא ביקש להצטרף אל שני היהודים האלה, והגיעו לאיזה רחוב קטן. פתאום איזה יהודייה זקנה קוראת להם מקומה חמישית, ועושה להם סימן לחכות לה. היא ירדה את המדרגות, ניגשה אליהם, ואמרה להם, ודאי ביידיש, מכיוון שהם הרי לא דיברו, זה היה רק הגיעו לפריז, ואמרה, הנה, יש לי נכד שאוטוטו צריך לעשות בר מצווה, ואני לא יודעת איך לעשות, איפה הוא ילמד, איפה הוא יעשה את הבר מצווה, המשפחה רחוקה מזה. אז שני החסידים אמרו לה, הנה, באותו רחוב שאנחנו נמצאים, יש כאן בית כנסת, הראו לה, בבית הכנסת הזה יש שיעורי דת, יש שיעורים לבר מצווה, וכאן אפשר ללמוד ולעשות גם את הבר מצווה. זה מה שהוא נזכר, אותו הסיפור שהגיעו לדבר הזה. והוא עבר לסדר היום לסיפורים אחרים. אבל אדם קצת התחיל לרתוח אצלי. הפסקתי אותו, שיחה רב זלמן, אולי אתה זוכר את שם בית הכנסת? אז הוא אומר, בוודאי, זה היה רש"י שול. רש"י שול! ואז קפצתי, לא באופן חיצוני, אבל מבפנים,
כדרכי אגב, רש"י שול. חשבתי, כנראה שזה אני. ואז נתתי את כל הפרטים היו מתאימים. היה פרט אחד שלא התאים. הסבתא לא הייתה גרה שם ברובע התשיעי, רק ברובע ה-20, רחוק מאוד. אבל מה? באותו הרחוב היה לה בת, אחות של אמי, גרה בקומה החמישית. והיא הייתה המון אצלה, כך שכל הפאזל ככה נסגר, אפשר לומר, כמעט. פתאום אני שומע, זאת אומרת, לפני 15 שנה, על אותו סיפור שאירע לקראת הבר מצווה שלי, לקראת הכניסה שלי ליהדות.